עכשיו נשאל חידת היגיון. נגיד לדוגמה שאתה רוצה שיהיה לך שקט בבית. אם אתה הולך לישון, אתה רוצה שקט. לא, אתה סוגר את הדלתות של הרישו, ויש דלת שאתה סוגר אותה, המשיכה להריש. עכשיו אתה מסתכל, אתה רואה סגורה. הדלת נטרקת, אבל איך היא נטרקת? היא סגורה. מה השכל שבדבר? מה יכול להיות, ומה זה משקף, ומה זה אומר, מה המהות, מה הצורה? הלאה. דבר אתה. איך יכול להיות דלת סגורה שמרישה? איך יכול להיות? דלת סגורה. מה אני יכול לסגור את הדלת? היא כבר סגורה. אתה מאמין השכל שלך שהיא סגורה, אבל אתה חצי לא סגורה. אבל הוא פשוטית היא סגורה. בסדר. אתה רבה, היא הולך מאוד סגורה. אתה אפילו פותח אותה, סוגר אותה. הלכתם, המשיכה להתארק. איזה פתרון הגיוני. מה, אתה שואל מה כאילו הבעיה? קודם כל, איך זה יכול להיות בהיגיון? איך זה יכול להיות בהיגיון? קודם כל, הדלת סגורה, נכון. יש את המשחק הזה של בין הראשונית לזה, שיכול לעשות טי-טי-טי-טי-טי-טי-טי, בגלל שיש קום פתוח. ואז יש כניסה של אוויר ויציאה של אוויר, ואז יש ואקום ויציאה. ואם לא בא לך, שים קלין, זהו, נגמור הסיפור. או סגור את הדלת, או סגור את ה... זה אצלך עכשיו. יפה, אוקיי, אוקיי, אוקיי. עכשיו בוא ננסה לבדוק איפה זה אצלך. איפה בתוכך יש את הרעש, שאתה אומר, טוב, טוב, בוא נסגור את הדלתות, ואז אתה סוגר את הדלת, וממשיכה להרעיש, ואתה אומר, למה מרעישה? סגרתי את הדלת. ואומרים לך, מה יש בפנים, מה אתה אחר? כן, אבל לא, זה כמו שאתה עושה ביאור חמץ של חברים מסוימים, שאתה אומר שעושים שיש שם יותר מדי כאילו חיכוכים ו... תככים ומזימות. יותר מדי מסטיק, כאילו... ואז אתה כאילו... עושה הולך, נגיד. ואז יש לך את הביאור חמץ אצלך, אתה יודע, אתה כאילו מתחיל לדבר על זה, לחשוב על זה וזה וזה. אז אתה אומר, אז אתה כאילו תעייף, ואתה אומר, אלא, עבור עלה. הנה, יפה, ואז אתה אומר, סגרתי את הדלת, עברתי עלה. מה עכשיו מה עושים? המשחק הבא. טוב, מה השכל שבדבר? אתם יודעים את השכל שבדבר בעין, אתה אומר, סגרתי. אבל מה שמקל, לא סגרת הרמטית. אם זה היה סגירה מחויבת, מה השכל שבדבר? אם הסגירה הייתה מחויבת, מה זאת אומרת מחויבת? שהדבר לא תלוי בדבר אחר, מחויב פירושו, שאינו תלוי בדבר אחר. אם הדלת הייתה סגורה ברמה כזאת, שזה שהיא סגורה, זה לא תלוי בדבר אחר, זאת אומרת, היא עומדת שם, שם, זהו, אין אפשרות שהיא תזוז. יש דבר שהוא לא מחויב וזה דבר אחר? באופן יחסי, כן, הקיר נגיד הוא פחות יותר, כי היציבות שלו יותר מחויבת מציבותה של הדלת. באופן יחסי הקיר אותו מחויב הדלת, בזה. עכשיו, אם אתה נגיד סוגר את הדלת וזה מחויב, סגרת אותו באופן מחויב, אז אין בעיה, לא משנה, חלון פתוח, לא פתוח, אין בעיה. מה לעשות שהדלת הייתה סגורה, אבל קודם כל לא הייתה סגורה בצורה מחויבת. עדיין לא מחייבת שתהיה בעיה, אבל היא לא הייתה סגורה בצורה מחויבת. פלוס היה מחויב אחר של רוח, הרוח הייתה יותר מחויבת בגלל שהדלת הייתה סגורה. אז במילה, הרוח שהזרימת אוויר שלה היא מחויב, היא לקחה את הדלת שהיא, את הדלת הסגורה שהיא אפשרי, התחיל לך סגור פתוח, סגור פתוח, סגור פתוח, אז אתה לא בטוח, אם זה סגור פתוח. אז מה אמר האדון? אמר, תקשיב, או שתפתח את הדלת שיהיה מחויב פתוח, או שתסגור את הדלת מרמטי שיהיה מחויב סגור, ואז יהיה מחויב מול מחויב, המחויב הזה יותר חזק מחויב הזה, ניצח. מה זאת אומרת? שיש לפעמים בעיה, שאתה כאילו פותר אותה, אבל, לא, אבל זה רק נראה שפתרת אותה. אבל לא, אתה לא סגור על זה עד הסוף, אתה עדיין בספקות, ואז יש משהו בתוכך שמקפיץ אותך כל הזמן, כלומר, מהיר אותך. אז או שתסגור את זה באופן מושלם, או שתפתור את הבעיה הפנימית. מה זה הבעיה הפנימית? תחפש אותה. תבדוק מה דוחף את התזוזה בחוץ. אם אתה פותח את הדלת. אה? אתה רוצה לצאת? עוד פעם? אם אתה פותח את הדלת, יש אפשרות כאילו לשאיר אותה פתוחה. אוקיי, עכשיו למה? אז לכאורה, אז לכאורה. אז למה לא להשאיר את הדלת פתוחה? לכאורה, פתח את הדלת, מה הבעיה? אבל מה הבעיה? שאם תפתח את הדלת, יש בפנים עוד הרבה דברים אפשריים. ואז המחויב של הרוח יפיל את הדברים האפשריים האחרים. אז או שתהפוך את הכל למחויב, או שתפתור את הבעיה הפנימית, ואז פתר את הבעיות החיצוניות. כי יש פה שכל שמחויב אפשרי, כי אם אתה תפתח את הדלת, תגיד, אוקיי, לא יהיה רעש מהדלת, אבל יהיה רעש על משהו אחר שיפול. או שיתנדנד, אז הכי טוב זה לפתור את הבעיה הפנימית וזהו. אבל למה לא מלכתחילה לפתור את הבעיה הפנימית? כי גם לזה יש חיסרון. לכל דבר יש הרי זה יתרון כלשהו. אם זה היה כל כך פשוט, אז מלכתחילה כבר הוא עושים שם גם קיר, ולא נכנס רוח מלכתחילה. אלא מה, יש יתרון איזה שיכנס רוח. אבל יש גם חיסרון. ושאתה פותר את הבעיה הפנימית. אז אתה בודק מה בא לי לסבול. בא לי לסבול מזה שלא תיכנס רוח, או בא לי לסבול מזה שדלת הריש?
אז בסוף נופל הפור, ואתה מחליט את אחד מההחלטות. רגע, מה הייתה? מה שאתה בודק, זה רק כשהוא יהיה מרוצה. אתה הולך על כאוס מוחלט או על שליטה מוחלטת? מה אתה אומר? מה זה אומר? כאוס מוחלט, שהרוח תפיל הכל, שלא משנה... לא, אם לא שאלת כלום, אז אין משחק גם כן. זה אנלוגי של הדלת הפתוחה לגמרי. או שליטה מוחלטת. אוקיי.